ומן התודעה והערכה אל הלימוד והחוויה. עיסוק במקום, עיסוק בעיר, עיר שהיא בירת ממלכה, מקום לטקס וממשלה, פוליס וכלכלה. דורשת עיר כזאת היא סדר ומבוא, דורשת הקדמה ופתיחה. אני מתכבד להזמין איש יקר, אוהב, שוחר וחוקר ארץ ישראל, בעיניו, ברגליו, איתו וקולמוסו. זאב ז'אבו ארליך, אני מזמין אותך לתת סקירת מבוא קצרה על שכם לאורך הדרום. שלום לכולם, ערב טוב. תרשו לי לחלק את הדברים לכמה חלקים. החלק השני יהיה המבוא. אבא אומר, אבא שלי זיכרונו לברכה, שהכלל ההלכתי שאומר ספק ברכות להקל, פירושו שאם יש לך ספק, תברך. ברוך אתה אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. האמת היא שכנס שכם הראשון לדעתי היה מזמן, יהושע בן נון. יהושע בן נון גם ארגן את כנס שכם השני. אבל אם אנחנו מדברים על בדורנו, בית ספר שדה ארגמן, שלום אבי, בית ספר שדה ארגמן ארגן כנס לפני הרבה מאוד שנים. גם אז השתתף המח"ט, או מפקד המרחב כפי שקראו לו אז, לומצי, זיכרונו לברכה, מצפה לומצי פה למעלה על שמו. ומאז היו כנסים בווריאציות כאלה ואחרות. אני מאוד שמח, ותאמינו לי, הברכה הזאת היא באמת והיא מכל הלב, ולו בגלל, ויואב תסלח לי שאני ממשיך בסדרת התשבחות, בתור אני על עצמי, בתור אחד שקצת היה מעורב בארגון של הערב הזה, קודם כל היה קשה מאוד לארגן את זה. שנית, היה קל מאוד לארגן את זה, כי לכל מי שאמרת רץ מהר על העניין, יואב ודאי, המרצים באמת נענו ונענו בשמחה ובהתלהבות, ולמעשה אנחנו לדעתי, ואני מאוד מאוד מקווה שבסייעתא דשמיא אנחנו נקבל אפשרות לכנסים נוספים. טוב שלא כתבתם ברוכים הבאים לכנס שכם הראשון, זה יוכל לשמש אותנו גם גם בהמשך. הזכירו את תחייה, מחיאות כפיים, אין בעיה. אני רוצה להזכיר את מאיר, ומחיאות הכפיים שמגיעות למאיר מגיעות כמו שמגיעות לתחייה, באמת בגדול, ותודה לשניהם. ברקע גם קצת לחץ, דחף כדרכו עמית הררת, עמיתים לטיולים, לא יודע אם הוא כאן, אבל מגיע לו מה שמגיע לו, נכון? ובגדול, לא יודע, יואב, למה לא הזמינו אותך לדבר? אני מניח שהזמינו אותך וירדת מהעניין. לפני שאני עובר למבוא, תרשו לי עוד נקודה קטנה אחת, ואני מתכוון לפרדוקסליות שיצא לנו מהכנס הזה. תראו, אנחנו בלי להתבלבל, אנחנו, אני מדבר על המארגנים, באנו לחטיבה וביקשנו את הכל. קבר יוסף, תל שכם, הקסבה בפנים, הקסבה בחוץ, מסגרת כזאת, מסגרת אחרת. אנחנו צריכים כנראה לחכות לכנס השני ולכנס השלישי, ואולי גם ליותר, מצד אחד. מצד שני, אני לא יודע מה קיבלנו, אבל לפחות בינינו הגענו למסקנה שצריך להגיד תודה, ולהגיד תודה בגדול, על כל מה שאנחנו מקבלים. אף אחד לא העלה בדעתו ולא שער לעצמו שציבור כזה גדול, ועוד כאלה שלא הצליחו להירשם, יבוא לכנס כזה שבשעות כאלה כולל איקס הרצאות, וכולל אחרי זה עוד סיבוב בשטח, וקרה לנו פה איזשהו דבר הפוך. שכם שהיינו מעוניינים לדבר עליה, היא שכם לאורך כל הדורות, שכם המקראית, שבה נסתובב היום, אני מקווה, קבר יוסף,
תל שכם, וגם שכם המאוחרת יותר, הרומית, הקסבה של היום, סביבותיה. אני חושב שפרדוקסלית אנחנו נדבר על שכם המאוחרת, נסתובב יותר דווקא בשכם הקדומה, אולי דווקא יש איזשהו בסופו של דבר רמז למה שאנחנו צריכים להתארגן לקראת הכנסים הבאים. ברשותכם, למי אני מסמן להעביר? יפה מאוד. אז אני נותן פה רק איזה מבוא באמת קצר, כדי שאלה שלא מצויים בחומר יקבלו פחות או יותר איזושהי תמונה. כמו יוקנעם, מגידו ותענך ועוד, שנמצאות בפתח מעבר הררי, מי שמכיר, על דרך ראשית מהמישור, במקרה ההוא עמק ישראל, אל ההר, או לדרך שחוצה את ההר, כדאי להרים את זה יותר, אבל זה כנראה אבוד. כך גם שכם הקדומה התנכית ניצבת כשומר בפתחו של מעבר הררי, על הדרך או הדרכים אם תרצו, מהמישור, מגשר אדם, גשר דמיה, דרך המישור שנמצא פה ממש מתחתנו, אל המעבר שממנו חוצים את ההר, ולמעשה מגיעים לשני הנמלים הגדולים, הכוונה היא הנמל המרכזי הידוע של ארץ ישראל, נמל יפו, יותר מאוחר אם תרצו גם נמל קיסריה, שמחליף אולי את נמל דור, וזו היה המיקום הגדול של שכם, ואני מדבר על שכם המקראית. שכם המקראית יושבת בין גריזים לעיבל, יש לנו כאן מבט ממזרח בפתחו של המעבר הזה, מי שרוצה להיכנס לעומק העניין יכול לגלות שהתל הקדום של שכם יושב במרכז של איזשהו פרח עם ארבעה עלי כותרת, גריזים, עיבל, הר כביר והרכס של הגדעונים, אבל בעיקרון אם אנחנו מדברים על העיר עצמה, על התל עצמה, התל עצמו, אנחנו מדברים על כמה נקודות בתוך התל, יש את החומה מסביב, אפשר לראות בצד שמאל למטה, לחומה הזאת יש שער, לצורך העניין אנחנו נקרא לו שער צפוני, אם כי מי שרוצה להגדיר אותו כשער מערבי או צפון מערבי, בסדר? אנחנו מכירים את השער המזרחי, אני מקווה שלידו או דרכו אנחנו ניכנס היום, השער המזרחי, השער המזרחי מאוד מאוד משמעותי בגלל חלקת השדה, מה שכתוב כאן בתצ"א, קבר יוסף, את עצמות יוסף אשר העלו בני ישראל ממצרים קברו בשכם, אומר ספר יהושע, בחלקת השדה אשר קנה יעקב, בחלקת השדה אנחנו יודעים בדיוק, ויחן את פני העיר ממזרח לעיר, קבר יוסף הוא אחד המקומות היותר בטוחים בזיהוי שלהם, כך שאנחנו מקבלים כאן את כל התמונה הזאת, ומה שלא העליתי כאן זה את הפרק השני של מה שנקרא כנס שכם הראשון לוחסן השני של יהושע בן נון, אולי אפילו האבן שניצבת שם בפתחו של המבנה הגדול, אולי המקדש אשר, האבן אשר בהיכל השם, יהושע הפרקים האחרונים. העיר התקיימה, קודם כל מימות עולם, אברהם, הזכירו לפניי, אני לא מפרט, אני מניח שגם יצחק, למרות שזה לא כתוב במפורש, יעקב אבינו כמובן, ובניו, ומכירת יוסף, ומכירת יוסף. מכירת יוסף מביאה אותנו בסופו של דבר לאמירה הגדולה של חז"ל, משכם גנבנוהו, ולשכם נחזיר אבדתו. מה היחס בין שכם לדותן, דיון בפני עצמו, כל הסיפור של קבר יוסף, אני לא מעריך בו, אבל יש לנו כאן תמונה קטנה אחת, סביב 1838, יש תמונה נוספת, משלהי השלטון הטורקי, אפשר לראות גם את המצבה, גם את שני העמודים, שני שברי העמודים משני צידיה, העמודים שלקוחים כנראה מהרחובות הראשיים של שכם, בבקשה, ויש לנו כאן כמה תמונות משכם לאחר מלחמת ששת הימים, זה כבר הרבה יותר מאוחר, שישיבת עוד יוסף חי. הקדוש ברוך הוא יחזירה למקומה במהרה בימינו. עוד הייתה קיימת שם, בבקשה, וכמובן גם איך שהמקום נראה בימים של שקט ושלווה לפני כל המאומות שבסופו של דבר ברחנו, אני חושב שברחנו בביזיון משכם. קבר יוסף נמצא בסמוך ממזרח לעיר הקדומה, בשונה משאר הקברים בשכם, הקרויים במורדות הר עיבל, מי שרוצה לבוא ולהגיד שקבר יוסף בשכם הוא קבר פוליטי, אני חושב שההגדרה הגדרה נכונה, כשבני ישראל מגיעים ממצרים, הם באים ואומרים, אנחנו את הקבר הזה של האב המייסד פה באזור, אנחנו קוברים אותו דווקא כאן, דווקא באדמה החקלאית, דווקא מול הפתח הראשי של העיר. דרך אגב, בפתח המזרחי הזה של העיר התנהל כל המסע ומתן, יוצאי שער עירו וכו' וכו', בין יעקב ובניו לבין אנשי שכם.
העיר התקיימה עוד הלאה יותר, כמובן בימי יהושע, הזכרנו, פילוג המלוכה, ירובעם בן נבט, ממלכת ישראל, זה הופך להיות עיר הבירה הראשונה, אבל מהר מאוד היא עוברת למקום אחר. אני מדלג הרבה, שיבת ציון, טיפה אחורה ברשותך, שיבת ציון, סנבלת החורוני, שומרונים כך או אחרת, עד פחות או יותר אל אמצע ימי בית שני, ואני מדבר על התל עצמו. בבקשה, מתי שהוא, שווה דיון מתי, בימי הבית השני, כמו שאנחנו מכירים בהרבה מאוד ערים אחרות, גולשת העיר מערבה אל העמק, העמק הפתוח, העמק שהיום שכם יושבת עליו, אבל אז אנחנו מכירים מעט מאוד ממצאים מאותה תקופה, אנחנו כמעט ולא מכירים חומה מאותו שלב, אנחנו יודעים שהיא נקראת מעברתה בארמית, אולי על שם המעבר, או ממורתה, שיבוש כזה או אחר של השם הארמי ליוונית, סימן שאלה מה בדיוק הכוונה, בכל מקרה זאת התמונה שמתקבלת בשלב ששכם עוזבת את התל ועוברת מערבה. האם השם הארמי של העיר מעברתה מרמז על תושבים יהודים במקום? תושבים יהודים במקום בשלב ההוא צאצאי שבטי יוסף אפרים ומנשה שהעיר הייתה בנחלתם, אולי צאצאי עשרת השבטים בכלל בני ממלכת ישראל. בשנים מאוחרות יותר, ואני קופץ הרבה מאוד שנים, מהלך ימי הביניים ועד תחילת המאה ה-20, ידוע על קהילה יהודית, נושא גדול בפני עצמו, ואף על בית עלמין יהודי, שעתו יחד עם אברהם שבות, כתבתי על זה מאמר שמדבר על בית הקברות היהודי בשכם, שאפשר לראות אותו כאן, בחלק המערבי, הדרום הערבי של הקסבה, בית עלמין יהודי מופיע במפות הבריטיות. אולי, בבקשה, קיים היום? יותר מזה אין מצבות, אנחנו יודעים את השטח ובשטח לא בונים. במחקרי יהודה ושומרון כך וכך. אולי היי. יכול להיות. חנן אותי הקדוש ברוך הוא בזיכרון, אז משהו בסביבה. יכול להיות שהשם הארמי מדבר דווקא על התושבים השומרונים, ואני לא הולך להרחיב כאן על השומרונים, רק כמה תמונות למעלה. בעלייה לרגל בשלב אחד, עלייה לרגל בשלב שני עם ספר התורה שלהם, נושא השומרוני גם כן נושא בפני עצמו. אני מדלג לסוף ימי בית שני, 78, 70 לספירה, גם בזה האשכנזים והספרדים לא מסכימים, וגם בעניין הזה כנראה אחינו הספרדים, אני מדבר בתור אשכנזי, צודקים. חורבן בית שני, הבאתי תמונה מהכותל, דווקא הכותל בזמן שעם ישראל בהמוניו מגיע לשם, לא חולפות שנתיים מאז החורבן, או 4 שנים, וכ3 קילומטר ממערב לתל הקדום, בשטח המישורי החסיד, מקים אספסיאנוס, דרך טיטוס, או טיטוס, הפלאבי, עיר חדשה, עיר חדשה ביוונית, זה פלאביה נאפוליס, נאה זה חדש, פוליס זו עיר, פלאביה זה שם המשפחה שלהם, שנת הקמתה של שכם הרומית, והספירה היא מ-72 לספירה, כאשר העשן עוד עולה מירושלים החרבה. העיר כללה בין היתר כנראה חומה שטרם נחשפה ולכן אין עדיין תמונה שלה. העיר כללה בין היתר רחוב עמודים, ליתר דיוק רחובות עמודים. רחוב עמודים הראשי של השכם הוא לא, של שכם הוא לא זה שהולך מצפון לדרום הקרדו, אלא דווקא זה שהולך בגלל תנאי העיר ממזרח למערב הדקמנוס. מתואר ב3 תיאורים, אחד על גבי מטבע, השני במפת הפסיפס ממטבע, והשלישי במפת הפסיפס מאום רסס מדרום למטבע. מטבע רומי בערך 160 לספירה, אפשר לראות שהמטבע מצויר, נקרא לזה כך, מהר עיבל, רואים את שתי הפסגות של הר גריזים, מקדש אלילי בפסגת תל ארס, אולי מזבח שומרוני או משהו כזה בפסגה הרחוקה יותר, 881 מטר מעל פני הים, ולמטה אפשר לראות את רחוב העמודים, כאשר רחוב העמודים יש לו שער בצד אחד ושער בצד שני. תן רגע את התמונה הבאה, הנה אנחנו רואים כאן את רחוב העמודים הזה, מופיע כמובן גם במטבעות אחרות, אפשר לראות את זה כאשר כיוון התיאור הוא מצפון לדרום. מפת מטבע, אנחנו מדברים על המפה כולה כאשר האוריינטציה של מפת מדווה היא אוריינטלית, הווה אומר מסתכלים על המפה ממערב למזרח, כאילו נמצאים בים וקצת בגובה. אנחנו מקבלים כאן את רחוב העמודים הראשי של פסיפס מדווה, כיוון התיאור הוא מזרח למערב, רואים את השער המזרחי,
רואים את הרחוב שהולך מזרח מערב, או מערב מזרח ליתר דיוק, רואים רחוב שניגש מצפון, אולי קרדו כזה או אחר, אולי עוד שער, כנסייה שכנראה הפכה יותר מאוחר להיות מסגד, או על שרידיה, מסגד ג'מאל כביר, התיאטרון אולי מסומן כאן ודברים נוספים, וכמובן אנחנו לא יודעים מה היה בהמשך, אנחנו יכולים את הקטע הרוס במפת מדבר להשלים מכל מיני דברים. יש פסיפס מאום רסס שמתואר את נאפוליס, זה מה שכתוב למעלה, כל מיני הסברים נתנו על מה שמתואר פה, לדעתי זה רחוב העמודים, ליתר דיוק הנקודה המרכזית ברחוב העמודים, כשרחוב העמודים שובר את הקו הישר שלו ומקבל למעשה, הנה זה גם פה, מקבל למעשה גם איזה סטייה וזווית כזאת שאני קורא לה הזווית של שכם, תרשו לי להישאר לכיוון ההוא, כן. העיר כללה בין היתר תיאטרון, כמו כל עיר רומית, אולי נזכה לראות את התיאטרון הזה בסיור הלילה, אם לא אנחנו נחכה לשלבים מאוחרים יותר, זה מבט מלמעלה, קשה לראות אותו, התמונה גם יצאה קצת מטושטשת, בבקשה. יש לנו שמות של משפחות חקוקים באבן, שמות שמורים ל-11 משפחות גדולות וראשיות של שכם, ואנחנו כבר מדברים על שכם בתקופה הרומית. ועכשיו עוד נקודה מעניינת, הנה זה מקרוב, אבל עוד אחד, יש לנו לכל מושב ומושב מספר, אלפא, בטא, גמא, דלתא, יוטא אלפא, יוטא בטא, קפא אלפא, קפא בטא, ואני מניח שכולם יכולים להמשיך את זה בעל פה, זאת אומרת מקומות שמורים, כשיצא לנו להגיע לשם, נא לא לתפוס את המקומות השמורים האלה למשפחות האם של שכם. בבקשה אדוני, העיר כללה בין היתר היפודרום, אנחנו עוד לא רואים אותו כאן, למרוצי סוסים, ההופך אחר כך לאמפיתיאטרון, פשוט סוגרים חלק, אמפיתיאטרון, תרשו לי ברשותכם לחזור על הידוע, אמפיתיאטרון זה לא אחד, זה תיאטרון. אמפיתיאטרון זה תיאטרון כפול. מה שיש לנו כאן זה למעשה המקום שבו הסוסים מסתובבים, ואומר מעין תיאטרון כזה, בבקשה אלישה. זה ההיפודרום פחות או יותר עם המחיצה באמצע, בבקשה. הנה זה ככה שחזור טוב יותר, את הצד השמאלי המערבי אפשר לראות בשיטוטים בעיר עצמה, את ה... החלק המזרחי יותר קצת בעייתי, הוא גם מכוסה היום. בבקשה אדוני, את החלק המזרחי פשוט סגרו והפכו את התיאטרון של קצה ההיפודרום למעין אמפיתיאטרון בצורה כזאת. חלק כמובן התגלה בחפירות, אבל הוא כוסה מחדש. זו תמונה אולי של שחזור של האמפיתיאטרון שיש לנו שם. עוד תמונה מלמעלה, כן. ועוד אחת. העיר כללה בין היתר כפרים מפוארים במורדות הר עיבל, המאוזוליום המזרחי, אולי נגיע אליו הפעם ואולי בפעם הבאה, שחזור שלו, של החזית הגדולה והמפוארת שלו, מבט פנימה, בבקשה, מבט פנימה מעין שער, לא מעין, הדלת, דלת האבן, שאפשר עוד לפתוח ולסגור אותה, פה הבסיס של העמודים שמבחוץ, הצצה פנימה, זה למעשה בתוך מערה, אבל החלק העליון כבר לא קיים, יש היום סככה שהקימו שם, בבקשה. ארונות קבורה, שומרוניים במרכאות, אני אומר שומרוניים לפי צורתם, ואנחנו יודעים היום מה זה ארונות קבורה, סרקופגים שומרוניים, ויכוח עדיין גדול בין החוקרים, האם אנחנו מדברים על שומרוניים, ארונות קבורה של העם השומרוני, או שאנחנו מדברים על ארונות קבורה של האזור של השומרון, סימן שאלה שכרגע עוד לא נפתר, בבקשה, והארונות האלה אפשר לראות אותם מקרוב יותר, מפוארים יותר, מפוארים פחות, כמוהם התגלו במעבר במרחבי השומרון, ארונות קבורה כאלה, אני חושב שיש עוד תמונה, כן? ועדיין לא נאמרה המילה האחרונה בארונות קבורה כאלה, תזכרו טוב את המשפט הזה. כן, הלאה. העיר כללה בין היתר כפרים מפוארים במורדות הר עיבל, ואני מתכוון הפעם למוזולאום המערבי, גם אליו כנראה נצטרך להמתין עד שנגיע, אפשר לראות פה שתיים מתוך שלוש הדלתות, דלתות האבן שמאפשרות כניסה פנימה, יש סרקופגים בחוץ, מה שאנחנו רואים פה, יש גם בפנים, תן איזה תמונה או שתיים, זה כך בשחור לבן, וזה אולי כך אחרת יותר, כן, וזה צבעוני. למתי מתוארכים את הסרקופגים האלה? תקופה הרומית, פחות או יותר. מתי בדיוק? יהויין בספירו 100, שלישית לספירה, איציק מגן, דבר יהודי שלא הזכירו אותו פה,
חפר כאן 18 שנה למעלה בהר גריזים ובעיר עצמה, הוציא ספר גדול ומכובד בקרח אחד בעברית שווה לכל נפש, בשני קרחים לאנגלית לא שווה לפחות לנפש שלי, ושם הדברים מפורטים קצת בצד המקצועי, אבל באמת שווה לכל נפש. אחת מהדלתות, צריך קצת להתכופה בשביל להיכנס פנימה, אני מדבר במקרה הזה על המוזיאון המערבי, הדלת הזאת מבפנים. בבקשה, רומא האלילית שדיברנו עליה עד עכשיו הופכת לביזנטית נוצרית. אמנם מבני ציבור הפכו או נבנו ככנסיות, אבל מתאר העיר נשאר כשהיה. מתאר העיר נשאר כשהיה, אני מתכוון שמי שלוקח את המפה הזאת של שכם בפסיפס הכנסייה במדווה, מאות שישית, אולי שביעית, יש כאלה שמאחרים קצת, לספירה בעיירה מדווה ממזרח לירדן, יכול לקחת את המפה הזאת ולפיה לנווט היום בעיר המאוחרת, בקסבה שבנויה כמה מטרים מעל העיר הזאת, המתאר נשאר אותו מתאר. אני גלה סוד, גם בירושלים. מי שלוקח את המפה של ירושלים ממדווה, יכול לנווט על פיה בירושלים של היום, הוא צריך להביא בחשבון בגדול שני דברים. אחד, שעברו שנתיים שלוש, ושניים, שפה אנחנו מדברים על עיר מערבית של אז, והיום אנחנו מדברים על עיר מזרחית לגמרי. זה שתי תפיסות עולם שונות לחלוטין, ואף על פי כן המתאר אותו מתאר, ואפשר לנווט. כיוון המפה הוא כמקובל עוד מימי התנ״ך, ממערב למזרח, על זה כבר דיברנו. בפסיפס מתואר את העיר על מבנה הציבור שלה, בולט במרכז לכל רוחב העיר, הרחוב הראשי שלה, דקמנוס מקסימוס, והזווית של הרחוב הביזנטי, הקיימת עד היום. מי שמסתכל טוב רואה שהרחוב בחלק התחתון הוא ישר, בחלק העליון הוא ממשיך ישר, אבל זה לא בדיוק באותו ישר, אלא באיזושהי זווית, תכף נדבר עליה. המחבר בודק את הזוויות, שם במקור, כמו שזה נקרא, בכנסייה במדווה. תיאור שכם במפת בכנסיית אום רסס, מדרום למפת מדווה, לדעתי מה שאנחנו רואים כאן זה את רחוב העמודים הראשי של העיר, עם הזווית שלו, שהופכת אז להיות אחת הנקודות החשובות ביותר. אנחנו מדברים אחרי רעידות האדמה של 747, 748, 750 לספירה, ובשלב יותר מאוחר כנראה מה שנשאר חלק מהעמודים, או לפחות המתאר של הרחוב, והוא הופך להיות מה שמייצג את העיר. בבקשה אדוני. כן, הזווית הזאת קיימת עד היום. מי שמכיר היום את הקסבה של שכם, אנחנו מדברים על המסגד הגדול, ג'מאע אל-כביר בחלק המזרחי של העיר. לידו, ליד המחרב שלו מבחוץ, יש שם שני עמודים, לדעתי אינסיטו, שרואים את החלק העליון שלהם, ומגיעים מהמפלס הביזנטי עד המפלס הנוכחי, שהוא אולי צלבני והלאה. וכמה מטרים בודדים ממערב לו, יש לנו זווית קטנה של העיר. אני אגלה לכם סוד, הזווית של העיר היום שווה לזווית שמופיעה במפת מדווה, שווה לזווית שמופיעה במפה, בפסיפס, מאום רסס. בבקשה, עוד אחד. רומא האלילית הופכת לביזנטית, כנסיות בתקופה הערבית, בשלב יותר מאוחר, שתיים מהכנסיות הופכים למסגדים, אני מדבר על ג'מאע אל-כביר וג'מאע אל-חנבלי. בבקשה. ג'מאע אל-כביר, המסגד הגדול, זה הכניסה ממזרח, היום זה לא משמש כל כך ככניסה, הכניסה ראשית דווקא מצפון, אבל המסגד הזה הוא מסגד שבנוי למעשה בתוך מבנה של כנסייה צלבנית, שבנויה למעשה על כנסייה ביזנטית. מה שכתוב כאן השער הצלבני הוא בכוונה בין גרשיים, כי זה קשה לחתום על זה שזה צלבני. וכן בתקופה הערבית עוד מסגד, ג'מאע אל-חנבלי, הופך להיות, עוד כנסייה הופכת להיות מסגד שנקראת ג'מאע אל-חנבלי. אני אגלה לכם שהג'מאע אל-חנבלי הזה נמצא בשטח שבמפת מדווה הוא חסר. זאת אומרת, אנחנו יכולים לקחת את שני המסגדים, להניח את שניהם על מפת מדווה, אחד מופיע במפת מדווה, השני לא מופיע. אם נרצה נוכל דרך כך להשלים את המפה, להשלים עוד נקודה, עוד אבן בפסיפס של העיר. כן. מאז התקופה הערבית אני מדלג בגדול הקדומה ועד בוא האנגלים, פיק בתקופה הצלבנית, אבל מעט מאוד, העיר כמעט שאיננה יוצאת מחומות העיר הרומית. אני לא מדבר על התושבים, מה קורה איתם שם בפנים, תרשו לי לדלג על כל העניין הזה. מתאר העיר, כפי שאמרנו, נשאר אותו דבר. הלאה, הזווית הזאת של העיר, הלאה, נותן לנו את התמונה של העיר עם השרידים שנמצאו פה ושם, שאפשר לייחס אותם באמת לתקופה הקדומה הרומית בתוך הקסבה של היום, קטעי רחובות, קטעי קירות. בבקשה, אם אנחנו מניחים את העיר אנחנו מקבלים תמונה כזאת שהיא הרבה יותר מפורטת ממה שאנחנו מכירים
מהתיאורים האחרים. עוד תוספת, עוד מתאר ככה שלא נפרט, בבקשה. הקסבה פה, אנחנו מדברים על שטח שהוא קטן יחסית, אבל יש בו הרבה גם תוצרת מחקרית, אני כבר לא מדבר על הצבא שמסובב שם, בבקשה. בשלהי השלטון העות'מאני, ושוב דילגתי כפי שאתם רואים בהרבה, נסלל סעיף של מסילת הברזל מתחנת אלפולה אל תחנת טול כרם. הכוונה היא לרכבת החיג'אזית, שסעיף ממנה יורד לחיפה, חלק ממנה אנחנו גורים בתור רכבת העמק. מתוך רכבת העמק יורד סעיף דרומה לכיוון תחנת הרכבת מסעודיה, היא תחנת הרכבת של אלון, של סבסטיה. כן, האמת מתחבט בפליטות הפה. ומשם יש סעיף אל תחנת הרכבת של העיר שכם. או שנגיע לשם היום או שלא. זה לחץ מתון, ככה. לא עשו אותה? לא עשו אותה. קיימים ממנה היום בגדול שני מבנים. מבנה אחד גדול, ארוך, תכף נראה. המבנה של הקיטור, של דוד הקיטור, שהוא מבנה סגלגל. בכמה תמונות שאנחנו תכף נראה, יש שם גם אדנים, איזה 20-30 אדנים. היום יש שם קיר במקום האדנים, אני לא יודע אם האדנים במקום המולות. אבל כמו שהחבר'ה שלנו לקחו חלקים מהרכבת בעמק לרפתות שלהם, אז גם פה, לאו דווקא בשכם, אלא בכל השומרון, לקחו חלקים מהמסילת הברזל בכל מיני מקומות, אתה מוצא את זה בכל מיני כפרים. בבקשה. הגריזים ברקע, הרכבת למטה, תחנת הרכבת, בבקשה. זה למעשה הבסיס של דוד הקיטור שהיה למעלה, אפשר לראות בצד שמאל את האדנים האלה שדיברתי עליהם קודם, בבקשה. זה המבנה כפי שהוא נראה היום, בצד שמאל רואים איזשהו קיר, האדנים בצד שמאל יותר, היום זה קצת יותר בעיה. הלאה. ויש עוד מבנה שנמצא קצת דרומה יותר, שהוא למעשה המבנה הארוך הזה כמוהו, אנחנו מכירים גם בתחנות טורקיות נוספות. בבקשה. אני מסיים פה. עד מלחמת השחרור התפתחה שכם לכיוון מערב על בסיס שתי הדרכים קדומות, דרך אחת לנמל ביפו, דרך שני לנמל של דור ושל קיסריה. משנת תש"ח עם חסימת המעבר מערבה התפתחה שכם לכיוון מזרח על בסיס שתי הדרכים הקדומות, אחת שהולכת מזרחה ודרומה לירושלים ואחת שהולכת מזרחה וצפונה ומזרחה, גשר דמיה רבת עמון. ממלחמת ששת הימים ואילך, עם פתיחת כל האפשרויות, מתפתחת שכם לכל הכיוונים. 20 השנים האחרונות משלהי 95 למעשה מתפתחת שכם לכל הכיוונים, אני מתכוון מערבה ומזרחה כבימים עברו, בכל אחד מהכיוונים האלה זה לשני כיוונים למעשה, צפונה ודרומה על המדרונות של גריזים ועל המדרונות של עבל, ואף לגובה, אם בעבר לא היו לנו מבנים של יותר מ-4 קומות גג בקסבה, אולי עוד איזה משהו, וזה קסבה גבוהה מאוד בשכם יחסית למקומות האחרים, אנחנו מדברים פה על מבנים בעלי 10 קומות ויותר, על המדרונות של גריזים ועבל, לבי אומר שכם מתפתחת, ימה בנגבה, צפונה, בנגבה? וקדמה? וגם לגובה, כן. סיורנו כולל, אחד קבר יוסף ותל יוסף, חברים יקרים, זה מה שיש עכשיו ביד. מה יהיה תוך כדי תנועה? תודה לאל. ולנציגיו פה, אנחנו נודה על כל דבר ונודה בגדול. זה למעשה תוכנית, יואב, אם לא לעכשיו אז להמשך. סביב הקסבה, העיר מימי בית שני ולאחר החורבן, התיאטרון הרומי, מה שראינו, מסגד אל חדרה, נקודה מאוד מעניינת, לא נרחיב. אמת המים נמצאת מערבה יותר, אחת מאמות המים, כל המכלול המערבי, מאוזוליום היפודרום, העיר כיום. תחנת הרכבת שהזכרנו, המאוזוליום המזרחי, זה לא בשחור, אלא זה יותר בצבע אחר. עכשיו תשאיר את זה הרבה זמן. מודים אנו לבורא העולם. וכן, למח"ט שומרון, אלוף משנה יואב ירום. לכל השאר אפשר לתת מחיאות כפיים הרבה פחות, את כולם תכלילו ביחד. קצין הגמר ליצור טרבלסי, מגד הנחל פה שיעבוד קשה הלילה כנראה. כמו שאר הלילות וכמו שאר החברים, שרון אסמן, למפקד האוגדה תמיר ידאי, לאלוף הפיקוד ניצן אלון, לחבר'ה כאן בחלקת השדה, גם מאיר וגם תחייה. יפה.
עמיתים לטיולים, עמית הררת, צריך להזכיר גם את עמית הורן כמובן בעניין, למרצים, עמיתי, למדריכים ולעוד רבים וטובים. וואו.